מתחילים למעלה, למעלה תדריכים. תפילת הדרך, תפילת הדרך, אנחנו עולים למצפה דדו, שם נצטלם, נראה את כל הוויו. זה קרוב לוודאי, רחוק מלהיות ספק, וככה זה הזמן הזה עשה מזה עניין, אבל זה רק עניין של זמן עד שיסתדר. הציפייה היא גדולה, הניצנים כבר נראו, וככה זה המזל הניח לעצמו עד שיבוא אליהו זכור לטוב, ואיכשהו בסוף יהיה רק טוב. הנה מוכנים עננים לשוב לשטוף הכל, איכשהו בסבך נגלה לי שביל שלום, והוא משך אותי חצי בעל כורחי, מציל אותי כל יום. הציפייה היא גדולה, ההשלכות גם כן, וזה שנים שמחכים לגאולה, ממש כמו בימים ההם, בזמן הזה. ואיכשהו בסוף יהיה רק טוב, הנה מוכנים עננים לשוב לשטוף הכל, איכשהו בספר נגלה לי שביל שלו, והוא משך אותי חצי בעל כורחי, מציל אותי כל יום. ואיכשהו בסוף יהיה רק טוב, הנה מוכנים עננים לשוב לשטוף הכל, איכשהו בסבך נגלה לי שביל שלו, והוא משך אותי חצי בעל כורחי. ואיכשהו בסוף יהיה רק טוב, הנה מוכנים עננים לשוב לשטוף הכל, איכשהו בסבך נגלה לי שביל שלו, והוא משך אותי חצי בעל כורחי, מציל אותי כל יום. כותב מכתב בתוך רכבת, מרחק אלף שנות אור, רגעים כאלה מביט אחור. זה סדק או קלוש ולא יותר.